אני במילואים, כמו שאתם רואים, בעיקרון, ואחרי פגישה בירושלים, ואיתכם שיעור, אני מעביר מאיפה שהייתי בירושלים, ואז נוסע הביתה. אז אני מקווה שהגעתי מספיק מוכן, אני עודה ולא אבוס, אבל בטוח שיש פה מלא מה להעביר, אני מקווה שאני אהיה מספיק ממוקד. תשמעו, אחד הדברים דעתי הכי כיף, אם אני אומר לכם כמדריך כבר, נראה לי זו השמיטה השנייה, בטוח שאני מדריך אולי יותר, אבל בכלל, כמדריך טיולים, זה להדריך על דברים שהם נהיים אקטואליים. זאת אומרת, כמו עונות שלו, כמו הלכת וראית בעל חיים מעניין, פרח מעניין, אז השנה אתם הולכים ואתם רואים שמיטה. אתם לא כל כך רואים אותה, אבל בעיניי זו חוויה הרבה יותר נחמדה להדריך על דברים שהם מתרחשים, שהם משתנים, שהם לא השגרה. ובוא נאמר שהדוגמה הכי טובה להשתמש בזה, למשל בהדרכות חול המועד פסח כמובן, אתם מדריכים במעיינות גוש עציון, נחל המעיינות, ועדי פוקין, וכאילו אם לא תדריכו גם על שמיטה זה שערוריה, אבל אני חושב שהרבה לפני זה כבר אפשר לשלב את השמיטה בהמון המון הדרכות, כי ברגע שתחזרו לטייל או שאתם נוסעים הביתה, אתם רואים בצידי הכבישים גם הרבה מאוד שלטים, כאן שומרים השמיטה, משהו כזה שלטים גדולים, אני אראה לכם אחרי זה תמונה, אז זה דבר שמתרחש סביבכם, ואחרי שהיה לכם שיעור עם הרב שפטר שדיבר יותר על הפן ההלכתי, ועם אריה לדעתי גם היה על שימוש בהדרכה או לא עדיין? עוד לא, אבל אמור להיות, אני מקווה. אז השיעור הזה בא רגע לזכור טיפה מה אנחנו יודעים על השמיטה לאורך ההיסטוריה. זאת אומרת, יש לנו ציווי בתורה, ומכל הציוויים שאני מכיר בתורה זה אולי אחד הקשים ביותר שאפשר לדמיין. ותכף נסביר למה. והשאלה הגדולה היא האם אנשים קיימו שמיטה לאורך ההיסטוריה, או ניסו, או לא ניסו, או מה היו האתגרים שלהם, זה בעצם מה שנעשה לעשות בשיעור הזה, אנחנו נזכור דברים מבית ראשון עד ימינו, אז אתם מבינים שיש לי בשעה עכשיו לדחוס היסטוריה של 3,000 שנה בערך, אבל על להגע היינו 1,900 שנה בגלות שנמחקו פה ישר, אז קיזזנו ל-1,100 בערך, בסדר? יפה. אז לפני שנתחיל ממש במקורות, בואו נדבר רגע על הקושי לשמור שמיטה. תשמעו, אנחנו היום חיים בעולם שהכסף שלנו יושב בבנק, אנחנו כמעט לא משתמשים בכסף מזומן. אבל בעולם העתיק, האדם, בעצם כספו היה התוצרת החקלאית שלו. אנשים שילמו בעת העתיקה, עד ימי בית שני, עד התקופה הפרסית, שילמו במה שאנחנו קוראים לו סחר חליפין. הם לא החזיקו מטבע כסף. נתתי פרה, קיבלתי, לא יודע, 2,000 עגניות לטובת העניין, בסדר? זאת אומרת, זה סחר חליפין. הזהב, כסף, המתכות העיקרות, אבני חן, פחות שימשו לקנייה, הם יותר שימשו לקישוטים, תכשיטים, לפאר, גם יכלו לרכוש איתם דברים. מפה למשל הביטוי לבצוע, בסדר? בצע כסף, בצעו את הכסף, שברו חתיכה מגוש מתכת, יקר, ושילמו בעזרתו, בעזרת משקל, אבל היה מטבעות. המטבעות צצים לנו בימי בית שני. ועכשיו כשאני חוזר לימי בית ראשון, אז תחשבו, אדם לא מגדל כלום שנה בשדה, ממה הוא חי, הוא חי ממה שגדל בלאו הכי בשדה. אז אם יש לו עצי פרי, אז גדלים פירות גם אם הוא לא יתרפח, אבל יש לו גם ירקות שלא גדלים כמעט, כי הוא לא זרע כלום, זה אולי מאיזה זרע שהתפלק, פרי שנרקב וצמיח שוב ירקות, זאת אומרת, יש א' כל מחסור אמיתי, אמיתי במשאבי מזון, טריים. זה אחד. שתיים, יש לך בעיה לקנות דברים שהם לא מצרכי מזון, כי אין לך מספיק מצרכי מזון בקושי לאכול אולי, אז איך אתה קונה דברים אחרים? ולכן השמיטה הופכת להיות מאוד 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 קשה. אני אעיר בהערת סוגריים, שכל שבעת המינים הם דברים שאפשר יחסית לשמור לטווח ארוך. זאת אומרת, אם גידלת מספיק בשנת השש, אז יכול להיות שתשמור חלק גדול מהדברים לשנת השבע, או אפילו עד השמונה, דרך אגב, בסדר? אבל זה עניין של יכולות אגירה, ידע מקצועי באגירה, אבל זה מבהיר קצת את האתגר הבאמת מטורף שיש לאנשים לחיות בעולם העתיק, ותוסיפו על זה משהו שצריך לקחת בחשבון, זה תשלום מיסים. כל שלטון, גם אם הוא יהודי, או גם אם הוא של עם אחר ששלט על היהודים בעת העתיקה, גבה מיסים. אחרת השלטון הזה הרי לא מתקיים, אז איך הוא גובה מיסים אם לך לא צומח כלום, הרי המיסים באים מהתבועה, ואלה הופכים את הסיפור של השמיטה לקשה מאוד, והמקור הראשון שהבאתי פה זה ציטוט מתהילים שעליו נדרש במקור מספר 2, פסוק מתהילים, ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח עושה דברו לשמוע בכל דברו,
ועל הפסוק הזה דורשים חז"ל, אני חושב, דרשה מאוד מאוד אמיתית שהם חווים אותה. תראו את הנוסח פה. גיבורי כוח עושה דברו, במה הכתוב מדבר? מקור 2, למי שאין לו את הדף מולו. אמר רבי יצחק, בשומרי שביעית הכתוב מדבר. זאת אומרת, מי זה גיבורי הכוח שעושים את דבר השם? זה אנשים שומרים את השמיטה. ואז הוא מסביר, בנוהג שבעולם, אדם עושה מצווה ליום אחד, לשבת אחת, זה כוונה לשבוע אחד, לחודש אחד. זאת אומרת, אתה עושה מצווה שהיא תחומה בזמן קטן, קצר, יום, שבוע, חודש. איזה מצווה אתם מכירים לחודש? אני לא מכיר, אני לא יודע אפילו מה מדובר. שמע לשאר ימות השנה, אולי שזה משהו שאתה עושה לשנה שלמה, ואז יש לכם פה קטע בארמית ואחריו התרגום, אז אנחנו נקרא ישר את התרגום בהמשך. זה רואה שדותיו שוממים וכרמו שומם ומשלם מס ושותק. למה שמיטה זה כזאת מצווה של לראות אם אדם שומע בכל השם? כי האדם רואה את השדה שלו מלא קוצים, רואה את הכרם שלו מתנוון, משלם מיסים לרומאים בהיבט של המדרש הספציפי הזה, ושותק, ומוסיף המדרש, יש לך גיבור גדול מזה? זאת אומרת, אתם יכולים לדמיין מישהו אחר ונדרש לשלם את אותם מיסים, רואה את הכל ננטש, חי בלחץ, יש לך גיבור גדול מזה? בסדר? אז זה המדרש הבסיסי, אני חושב שצריך להבין אותו בלב הדברים פה, ונרוץ פה על דוגמאות באמת משלל תקופות היסטוריות, יש תקופות עם יותר, יש פחות, למשל מימי בית ראשון. בימין יש פה בנות לא יכולות לדבר, אבל הן כותבות, הן מבקשות שתדבר יותר לאט. אין בעיה. זה שיעור שעה וחצי, סתם. אני מגבלות זמן גם. אבל אני אתן כמה דוגמאות מבית ראשון, שהן לא דוגמאות טובות דרך אגב, כי הן בעיקר דוגמאות שממחישות איך לא שמרו שמיטה, בסדר? אני רגע משתף איתכם מסך אחר פה, אני דקה עוצר את זה ומעלה מקור. מי שיש לו תנ"ך לידו, אז ירמיהו פרק למדלד, שנייה אחת אני אפתח ושתף במסך. אוקיי. אתה יכול מדי לחזור שוב, לא כל כך הבנתי איך ויקרא רבא מפרשת את הפסוק מתהילים. כאילו מה הקשר לשמיטה? הוא בעצם אומר, מי הם גיבורי הכוח עושי דברו של השם, בסדר? מי הם האנשים האלה שעליהם אני יכול לומר שהם גיבורי הכוח שעושים את דבר השם? זה אנשים ששומרים את השמיטה. אין לזה מתחרה בעיניו, בסדר? זאת אומרת, זה האנשים הכי גיבורים, כי הם שומרים שמיטה שהיא ציווי מאוד מאוד קשה גם היום דרך אגב, ועוד יותר בעולם העתיד. יפה. לקחתי אתכם לספר ירמיהו, סוף ימי בית ראשון, זאת אומרת, הציוויים כמובן נמצאים בתורה, אבל בתורה עוד לא היו בארץ, נכנסנו לארץ בימי יהושע בן נון, ומי ימי יהושע בן נון, אני לא מכיר שום התייחסות מפורשת לשמיטה, עד ירמיהו פרק למדלת, האם זה אומר שלא שמרו, שכן שמרו, וואלה, לא יודע, גדול עליי, בסדר? אבל אנחנו יודעים שזה המצב, בסדר? עכשיו פה בתוך הפרק הזה, יפה, תלכו לפסוק ו', בסדר? רואים איפה העכבר שלי? וידבר ירמיהו הנביא אל צדקיהו מלך יהודה את הדברים האלה בירושלים, וחל מלך בבל נלחמים על ירושלים ועל כל הרי יהודה הנותרות אל לכיש ואל עזקה, כי הנה נשארו בערי יהודה הרי מבצר. זאת אומרת, רקע לסיפור, אתם בחודשים האחרונים של ממלכת יהודה לפני חורבן בית ראשון, הצבא הבבלי צר על לכיש, על עזקה, על ירושלים, ומגיע ירמיהו הנביא אל צדקיהו מלך יהודה ואומר לו את פסוק ח', יש לכם את זה פה מולכם. הדבר אשר היה אל ירמיהו מת השם, אחרי קרות המלך צדקיהו ברית את כל העם אשר בירושלים לקרוא להם דרור. יש פה אירוע שאנחנו לא יודעים אותו במלואו, אנחנו מבינים אותו לאורך הפרק, שבו צדקיהו מלך יהודה מגיע להסדר עם כל יהודה, שכולם משחררים את העבדים שלהם לחופשי, כמו שנדרש בשנת השמיטה, אתם יכולים לראות את זה בפסוק ט', מה זה ההסכם? לשלח איש את עבדו ואיש את שפחתו העברי והעברייה החופשיים לבלתי עבוד בם ביהודי אחי הוא איש. זאת אומרת, כולם צריכים לשחרר את האנשים, את העבדים שלהם, וכולם משחררים. ואז פסוק י' שימו לב, פסוק י' א' אני מדלג, וישובו אחרי כן וישיבו את העבדים ואת השפחות אשר שילחו חופשים לעבדים ולשפחות. זאת אומרת, כולם שחררו אותם, כאילו היו בסדר, כי המלך נתן פקודה לשחרר עבדים, כמו שנת שמיטה, ואופה, נגמר האירוע, כולם מחזירים את העבדים שלהם לעצמם. זאת אומרת, המשמעת לא מאוד גבוהה,
ועכשיו תראו את הנבואה של ירמיהו בעקבות זה לצדקיהו מלך יהודה. פסוק י"ב. וידבר אדוני אל ירמיהו מאת אדוני לאמור. כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי קראתי ברית את אבותיכם ביום הוציא אותם מארץ מצרים, מבית עבדים לאמור. מקץ 7 שנים תשלחו איש את אחיו העברי, אשר ימחר לך ועבדך 6 שנים, ושילחתו חופשי ממך, ולא שמעו אבותיכם אליי, ולא איתו את אוזנם. ותשובו אתם היום ותעשו את הישר בעיניי לקרוא דרור איש לרעהו, ותכרתו ברית לפניי בבית אשר נקרא שמי עליו. ותשובו ותחללו את שמי, ותשיבו איש את עבדו ואיש את שפחתו אשר שלחתם חופשים לנפשם, ותכבשו אותם להיות לכם לעבדים ולשפחות. זאת אומרת, האירוע פה בקצר, המלך נותן פקודה לשחרר את כולם לקיים בעצם את השמיטה, בסדר? ואז כולם משחררים, דקה אחרי לוקחים את העבדים מחדש, בניגוד מוחלט למה שנדרש מהם בשמיטה, בסדר? שאר הפרק זה נבואת פורענות. נבואת פורענות שמדברת על זה שעקב זה שלא מקיימים את מצוות השמיטה, בסדר? הולך להיות אסון, בסדר? זאת אומרת, במקום שאתם תחזיקו את העבדים, אתם הולכים להיות העבדים של הבבלים, בסדר? זה בעצם העיסוק של הפרק הזה. אז אם אני רגע יוצא מהסיפור הפרטני ובמבט על למעלה, אני מבין שלפחות את סעיף שחרור העבדים בשנת השמיטה, בימי צדקיהו מלך יהודה לא קיימו, נכון? זאת אומרת, זה ברור לכולנו מהמידע הקיים כרגע, בסדר? אבל אם אני לוקח אתכם חזרה לדף המקורות עכשיו, אני מחזיר אתכם בבקשה אליו, שנייה. אז מקור 4 הוא מדרש, בסדר? אני כבר אומר, זה מדרש, צריך תמיד להיות במודעים מדרשים, ההיסטוריה קיימת, אבל לא תמיד במלואה. בספרה בחוקותיי, מקור 4, לוקחים פסוק, בסדר? מספר ויקרא, ודורשים אותו. אז תרצה הארץ את שבתותיה, זה הפסוק. אני אמרתי לכם, לעם ישראל, שתהיו זורעים 6 ומשמתים לי 1, בשביל שתדעו שהארץ שלי, ואתם לא עשיתם כן. זאת אומרת, כבר אתם רואים, אחת הסיבות לקיום מצוות שמיטה היא, שתדעו שהארץ היא של הקדוש ברוך הוא, ומה אתם, עם ישראל, עשיתם? לא עשיתם כן. אלא עמדו וגלו ממנה, והיא תשמת מאליה. זאת אומרת, אתם לא עשיתם את זה, אז אין בעיה. אני אדאג שהארץ תשמת, אתם תוגלו מארץ ישראל, ואם תרצו לחזור, אתם תלמדו מחדש, שאני השם, הריבון. והיא תשמת מאליה כל שמיטים שהיא חייבת לי, שנאמר, אז תרצה ארץ את שבתותיה, כל ימי הרשמה, כל ימי הרשמה תשבות. שוב ציטוט מויקרא. זאת אומרת, אומר המדרש, אתם לא קיימתם שמיטה, אז אני אקיים את השמיטה בעל כורחכם. אתם תגלו מארץ ישראל כמספר השנים שבהם ארץ ישראל הייתה אמורה להיות בשמיטות. זאת אומרת, טובת עניין, כמה שנות גלות היה לעם ישראל? כמה שנות גלות? 70. אז נכון, אנחנו מכירים בדרך כלל 70, זאת אומרת, על פניו 70 שמיטות לא נשמרו, נכון אם אני עושה פה מתמטיקה, אבל ה-70 הזה הוא קצת מורכב, כי הוא מהנבואה של ירמיהו, זה אמור להיות בעצם פחות, זה אמור להיות מ-586 עד 536 בערך, זאת אומרת, עד תחילת שיבת ציון, אז אנחנו מדברים פה על 50 שנה, 50 שמיטות שלא נשמרו, אפשר להתחיל לדיין האם זו מתמטיקה מדויקת או שזו אמירה מדרשית, אבל הבאתי לכם מתחת, אם תסתכלו, תחת מספר 4 עדיין, שני מקורות נוספים, אחד מדברי הימים, בעצם בתיאור הגלות, יש פה פסוק מאוד מאוד חשוב לנושא שלנו, אני מקריא לכם, ויגל השארית מן החרב אל בבל, והיו לו ולבניו לעבדים עד מלוך מלכות פרס, זאת אומרת זה על סדקיהו, למלות דבר אדוני בפי ירמיהו, עד רצתה הארץ את שבתותיה, כל ימי הושמה שבתה למלות 70 שנה. 70 שנות גלות, הושלמו ב-70 שנות גלות, בסדר? זה עד רצתה הארץ את שבתותיה, כהשלמה לשמיטה, ומתחת איזה את ויקרא חפבב, שעל זה מתחילה כל הדרשה בעצם, אבל בעיניי הדרשה בתחילת מקור 4, היא בעצם חיבור בין דברי הימים ב' לבין ויקרא חפבב, החיבור בין השניים הוא בעצם בסיס הדרשה שאומר, לא שמרתם שמיטה, אז הגלות יוצאת לדרך, והכמות שנים של הגלות היא כמות השנים שלא שמרתם שמיטה. שאלות רגע עד כאן? אין, מעולה. זה כל מה שאני יודע להגיד לכם על בית ראשון ושמיטה. קצת מתסכל, אני חייב לומר. אני יכול להעריך שבחזל אני אמצא כל מיני דרשות על אירועים ספציפיים שלוקחים אותנו לאירועים שקרו בשמיטה,
אבל אני, אין לי משהו פשט, זאת אומרת, זה לא מופיע בפסוקים, בסדר? ולכן אנחנו נאלצים לדלג לשיבת ציון, ופה אני אדבר רגע בעל פה על שתי הדוגמאות הראשונות, כי שוב, יש כל כך הרבה דוגמאות הערב, אז אנחנו את חלקם נעשה בקצרה. נחמיה פרק י', דקת רקע לסיפור, זה בעצם כשכבר עזרא ונחמיה נמצאים בירושלים שניהם, עזרא יש לו אופי יותר דתי, מבחינה מנהיגותית, נחמיה הוא יותר מנהיג פרקטי, ופרק י' הוא פרק שמספר על תהליך ששניהם עושים עם תושבי יהודה בכלל, ובו הם בעצם קורטים איתם ברית, זאת אומרת קורטים הסכם בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא לקיים את המצוות, מבינים שבברית כזאת אי אפשר לפרט את כל תרי"ג מצוות, בסדר? בסוף עזרא ונחמיה נעמדים וצריכים לבחור מה רשימת המצוות שהם יזכירו בברית הזאת. בסדר, מזכירים מעט מאוד. הם בעיקר מדברים על עקרונית, לשמוע בכל השם, אחת המצוות היחידות שהם מזכירים במפורש, בנחמיה פרק י', במפורש, לא ברמז, לא בכלום, זה נקיים את שנת השמיטה, בסדר? עכשיו, אני חושב שאפשר להבין את זה היטב אחרי הדברים הקודמים שראינו בירמיהו, שהם מבינים את המסר. נחמיה פרק ה' זה סיפור מעניין, זה סיפור קצת שונה, זו אותה תקופה, בכוונה רשמתי אותו אחרי פרק י' אבל, נחמיה פרק ה' הוא בתוך סיפור בניית חומות ירושלים, פרק ד' עוסק בבניית החומות, ופרק ו' עוסק בבניית חומות ירושלים, פרק ה' זה אירוע שמתרחש במהלך בניית חומות ירושלים, באים עניי ירושלים ויהודה ופונים לנחמיה ואומרים לו, אנחנו משועבדים לאחים שלנו בגלל חובות כספיים מעבר. ואנחנו לעולם לא נצליח לשלם את החוב, כי אנחנו עניים. והפתרון של נחמיה הוא פתרון מדהים, הוא אומר להם... ומה השאלה? הם אומרים שהם עניים בגלל שהם צריכים לשלם חובות. הם חייבים כסף לאנשים, כי הם עניים, אז הם משועבדים לעבדים. מתוקף היותם עניים, זה הפתרון בעת העתיקה, אבל הם לעולם לא יוצאים מעבדות, כי לעולם לא יהיה להם הרבה כסף, הם כאילו לא יכולים לסגור את הפער הכספי, בסדר? הם אומרים את זה בקשר לבניית החומות, או שזה סתם במהלך? זה קורה באמצע בניית החומות, סיפור שכאילו הם מספרים לו, פונים לנחמיה ואומרים לו את זה, ואז נחמיה נופל לו הסימון, הוא בעצם אומר, הרי פעם בשש שנים אמרו לשחרר את כל העבדים, לא משנה כמה כסף הם חייבים, וזה לא קרה. ונחמיה באותו מקום עושה עצירה בבניית חומות ירושלים, ואומר להם, רבותיי, מי שרוצה לבנות את ירושלים, יכול לבנות אותה פיזית בחומה, אבל ירושלים לא תעמוד אם ההיבטים הערכיים והמוסריים שלה לא יעמדו, וכופה עליהם לשחרר את כל העבדים. עכשיו, אנחנו לא יודעים להגיד האם השנה הזאת ספציפית היסטורית היא שנת שמיטה. בסדר? אני לא יודע להגיד לכם האם באמת זו הייתה שנת שמיטה. אבל המעשה הערכי שנחמיה עושה, הוא יוצר שנת שמיטה, בום, במקום. בסדר? טק. להלן, שמיטה. זהו, עובדה. אני המנהיג, אומר נחמיה, אני עם סמכות של מלך פרס, ועכשיו תהיה שמיטה. אתם לא רוצים? לא שאלתי אתכם. עכשיו תסתכלו, שתי הדוגמאות שהבאנו עד פה מהתנך, גם ירמיהו וגם נחמיה, זה בדיוק דוגמאות הפוכות. ירמיהו מעביר ביקורת על צדקיהו, על ההתנהלות, ובנחמיה המנהיג, הוא לא מלך, הוא מוביל את המעשה הדתי הזה, המעשה הערכי הזה, עושה בדיוק הפוך. אומר, פה חובה לשחרר בשנת השביעית. קורטים ברית, שמיטה היא בלב העניין. שאלות רגע על נחמיה. שפה בעיקר ההיבט של שמיטה הוא של עבדים, כאילו זה אין פה כל כך דגש על חקלאות, נגיד, או... נכון.
בפרק י' נחמיה מדבר מפורש על, על שנת השביעית ככותרת, בפרק ה' זה נכון שזה רק המרכיב של העבדים, אבל כל הפרק הזה, מי שיקרא אותו בפנים, יראה שהמינוחים הם מינוחי שמיטה, הוא ממש, זה מה שמעסיק אותו, זה מתבטא בהיבט הזה, בסדר? אבל אני מסכים שוב שהמידע הוא דל, ואתם תראו שככל שאנחנו מתקדמים היסטורית, הכמויות המידע שאנחנו יודעים, הולכות וגדלות באופן דרמטי, בסדר? ודרך אגב, אני חושב שזה גם יכול להעיד זה שזה גדל עם הזמן, שזה לא שזה לא היה קיים בבית ראשון, כי אחרת אף אחד לא יודע מה לעשות עם זה. אנחנו מכירים אירועים ספציפיים שקשורים לזה. הייתה שאלה? שאלות? אוקיי, אז אנחנו רצים עכשיו קצת קדימה בהיסטוריה, מקור שבע. זו דוגמה נפלאה, שהיא דוגמה שהיא חשובה מאוד, כי היא מעידה על משהו רחב יותר. מישהו פה מדבר בקטוע? או שכבר לא. טוב, מקור שבע, דקת רקע. אלכסנדר מוקדון כובש את ארץ ישראל בשנת 332-3 לפני הספירה. סיפור מפגש של אלכסנדר מוקדון עם הכהן הגדול הוא סיפור מרתק. אנחנו לא נספר אותו עכשיו, אנחנו נספר מה קורה אחר כך. כן. אתה יכול שיהיה לחדד, בשמיטה משחררים, מה העניין? מה ההבדל? למה בבל כאילו גם משחררים? כאילו זה מתבלבל לי כזה. אז לא, את מה שקורה זה בשמיטה את משחררת, אבל אם העבד... רגע, בעקרונית כל העבדים משתחררים, אבל, רגע, פה ההסתייגות, אם העבד לא רוצה להשתחרר, הוא נשאר עד היובל, בסדר? זה פרשת שבוע קרובה, ורצה אדונה ותוזנו במרצע ועבדו לעולם, זה עד שנת היובל, בסדר? כן. יפה, אז מקור שבע לוקח אותנו לתוך ימי בית שני, המעבר בין התקופה הפרסית להלניסטית, ואלכסנדר מוקדון כובש את ארץ ישראל, ואז פונים אליו, הוא פונה אל היהודים, זה התיאור אצל יוסף בן מתתיהו. למחרת קרא אלכסנדר מוקדון ליהודים, ואמר להם לבקש ממנו מתנות כחפצם, הם עזרו לו במשהו, שימו להם, אז ביקש הכהן הגדול, שיורשה להם לקיים את חוקי אבותיהם, בכלל, ושתהיה השנה השביעית פטורה ממיסים, והוא נתן להם הכל. עכשיו אתם מתחילים להבין מה המשמעות של הפטור הזה ממיסים בשנת השמיטה. האדם לא צריך לנהל את חייו ולשלם מס, הוא רק צריך לשרוד, לחיות בסדר את שנת השמיטה, בסדר? הוא לא צריך גם לשלם מיסים, זאת אומרת זה פטור מאוד מאוד דרמטי, וזה פטור שכנראה נשאר כל התקופה ההלניסטית, בסדר? ואם אתם רוצים פה רגע תובנה יותר מעמיקה, בתקופות שבהם היה ליהודים פטור ממס בשנת השמיטה, אתם יכולים להבין שיחסיהם עם השלטון מעליהם היו מסבירים עד מצוינים, בסדר? כי זה מעיד שהשלטון מבין שיש פה סיטואציה שונה, שהוא מוכן לבוא לקראת, הוא מוכן להפסיד קצת כסף, אבל להרוויח שקט, בסדר? ומי שיקרא פה את כל מקור שבע, יראה שהשומרונים גם כן מבקשים פטור ממס בשנת שמיטה, ואלכסנדר מוקדון לא נותן להם דרך אגב, אבל בסדר, זה הסיפור פה בענייננו. יפה, שאלות רגע? שומעים עדי? כן, הרבה יותר טוב ממקודם. שאלה על מקודם, יכול להיות שבגלל, כאילו יכול להיות ש... זה שלא מוזכר חקלאות מעיד לנו על זה שהם לא היו חקלאים, אלא התבססו על מסחר, לא יודע, על חקלאות שלנו, של עמים אחרים. מה, בית שני? תחילת בית שני כאילו? כן, שלא מוזכר בכלל הדוגמאות של חקלאות, אלא רק שחרור הבנים. אני מבין מה אתה מציע, אבל אני חושב שזה לא ריאלי. בעולם העתיק כולם היו חקלאים, בסדר? או רועי צאן, בסדר? אז רועי צאן באמת אין לו שמיטה, זה באמת משהו מעניין. וברור שחלק עבדו בזה, אבל בסוף ברור שכולם, שהרבה מאוד היו חקלאים, בסדר? זה לא יכול להיות אחרת. גם בירושלים אין סיכוי שהם התבססו על... הוא לא שלהם? יכול להיות, אבל זה שוליים, בסוף אין משהו אחר בעת העתיקה, חקלאות וריאת צאן. אין ממה לחיות, בסדר?
יש תמיד שכבת אליטה, אתה יודע, שמהמנהיגות, בעלי תפקידים, אבל היא קצה, בסדר? בנימין? עכשיו לוקח אתכם לימי הבית שני לחשמונאים, פה יש כמה דוגמאות שגם... כן. קצת שאלה קצת מוזרה, אבל היום יש איזה... יש איזה משהו בשנה השביעית, כאילו עם שמיטה? כיום, מול המדינה. חכי, וזאת ברכה? כן. סבלנות, יש לנו עוד שעה בשביל זה. אוקיי. אנחנו נגיע גם להיום, בסדר? אני, זה סוף השיעור, זה עד היום. בית שני, אנחנו רואים פה תופעה הלכתית ממש ממש מעניינת, אני חושב שחלק מהצוות אפילו, לא זוכר פה מי הייתי בהשתנות בדוק משנה ב', אבל נראה לי שחלק כבר פתחו את הסוגיה הזאת מולי אז, והאמת היא שאני התחדשו לי דברים לקראת השיעור הזה, אז אני חושב שדווקא יכול להיות אחלה. מקור 8, מספר לנו על קרב בית זכריה, אבל מה קורה בסוף הקרב? נכון, יהודה המכבי מפסיד, נסוגים מגוש עציון לירושלים, ליסיאס מגיע לצור על ירושלים, נכון? מכירים את הסיפור? כן, לא? תהנו לי משהו, אני רואה פה את שיר, צור, בסדר? כן, מאושר? כן, מכירים. מכירים? אוקיי. יפה. עכשיו שימו לב, תלכו פנימה, טוב, בואו נקרא את זה, מקור 8. ואנשים ממחנה המלך, יש פה טעות הקלדה, עלו לקראתם לירושלים, ויחן המלך אל יהודה ואל הר ציון, ויעש שלום עם אנשי בית צור, ויצאו את העיר כי לא היה להם שם אוכל להסתגר בה, כי שבת הייתה לארץ. עכשיו זה כאילו מחזיר אותנו קצת בסיפור אחורה, אנחנו תמיד שמים את הפוקוס בקרב בית זכריה, על האירוע של, של בית פעילים, על אלעזר. אבל לפני שהם הגיעו לעמק ברכה, לבד ישחט ולאלון הבודד ולבית זכריה, הצבא היווני כבש את בית צור. ובתיאור שם זה חסר, זה מופיע כאילו כמה שורות בהמשך, אבל זה מה שאתם רואים פה, שבית צור לא הצליחה להתמודד בקרב, כי אנשים רעבו. זו הייתה שנת שמיטה. וילכוד המלך את בית צור, וישם שם מצב לשמור עליה. ויחן על המקדש ימים רבים, ויעמד שם דייק ומכונות וקלעי אש וקלעי אבנים ועקרבים לראות חצים וקלעים, ויעשו גם הם מכונות נגד מכונותיהם וילחמו ימים רבים. זאת אומרת, יש לכם פה תיאור של המצור על ירושלים. עכשיו הפסוק החשוב. ואוכל לא היה באוצרות ביות השנה השביעית ונמלטים ליהודה מן הגויים אכלו את שארית האוצר. בסדר? אנשים פשוט רעבים בשנה הזאת, מהצבא היהודי, בדרך אגב אתם תראו פה בהמשך, שגם ליסיאס רעב, כי הצבא היווני היה רגיל לבזוז את הכפרים שהוא כובש, אבל היה שם מספיק אוכל. זאת אומרת, אתם מבינים שביהודה, לא רק שיש פה מרד, שמתנהל כבר 4 שנים בערך, שזה עושה בלגן חקלאי וכלכלי, אלא גם זו שנת שמיטה פתאום, ואנשים רעבים. אז עיר אחת נכנעת, כן למה לאכול, עוד לפני המצור, לצבא היווני גם אין אוכל. ואתם תראו פה בהמשך, אני לא אקרא, שאחד ההסברים של ליסיאס נותן לאנטיוכוס, על זה שהוא חוזר, זה שפשוט יש מחסור באוכל ביהודה. הוא אומר לו, עזוב אותך, יש לנו בלגן בעוד מקומות באימפריה, ואין אוכל ביהודה, בוא עזוב אותך. נסגור איתם הסכם ונרוויח שקל, בסדר? אז זו סוגיה אחת, שאתם יכולים להבין עד כמה השמיטה היא דרמטית. 9 ולדעתי, 9 ו-10 ביחד הם חידוש מרתק, בלי לפחות. מקור 9 לוקח אותנו לדוק, אני התבלבלתי מקודם. מקור 9 לוקח אותנו לדוק, דקת רגע חיבור היסטורי. יהודה מוביל את המרד החשמונאי ונהרג ב-161 לפני הספירה, נכון? זה מוכר לכולם. אחריו מוביל את המרד יונתן אחיו, שהוא נהרג בשנת 150 ו-151, משהו כזה, יונתן נהרג, פה תיזהרו עם התאריך שנתתי, ואז מוביל את המרד שמעון, בסדר? שמעון מכריז על עצמאות ב-142 לפני הספירה, והאירוע במקור 9 הוא בשנת 135 לפני הספירה, בסדר? זה סיפור על החתן של שמעון, היה נשוי לבת שלו, קראו לו תלמי בן חבובו.
תוסיף אחרי זה תשלים עם אמא שלך סיפורים על הדוק, זה נראה לי אתר אהוב עליה בארץ, דרך אגב. מתי שמעון מכריז עצמאות? מה זה? מתי שמעון מכריז עצמאות? 142, לפני הספירה, ועכשיו הגענו ל-135, תלמי בן חבובו, נשוי לבת של שמעון, מחליט שהוא רוצה למלוך על הממלכה החשמונאית, ורוצח את שמעון, רוצח חלק מבניו, תופס את אשתו, וכל זה קורה במצודה מעל יריחו שנקראת דוק או דגון. פה במקור זה נקרא דגון, אבל זה נקרא גם דוק במקורות אחרים, זו אותה מצודה. הבן היחיד של שמעון שלא נתפס זה יוחנן הורקנוס, בסדר? יפה, אז עכשיו אני קורא איתכם את הסיפור בפנים, אנחנו לא ניכנס פה לכל הפרטים, אנחנו רוצים פה מידע אחד. ותלמי, מיהר לברוח אל אחת המצודות ממעל יריחו הנקראת בשם דגון. הורקנוס, הוא הבן היחיד שניצל, ירש את הכהונה הגדולה אשר הייתה לאביו, והקריב זבחים לאלוהים, ואחרי כן מיהר לרדוף את תלמי למען הציל את אמו ואחד, זאת אומרת חלק מהמשפחה עוד בחיים, הם בשבי אצל תלמי בדגון סלש דוק, ועכשיו מתואר הקרב. ובהצותו על המצודה, זאת אומרת הוא שם מצור ונלחם על מצודה דוק, גבר הורקנוס במלחמה, אבל צרות ליבו הנאמנות היו לו למכשול, זאת אומרת הוא הולך לנצח, אבל הלב שלו גורם לכישלום, כי מדי פעם בפעם כשקשתה המלחמה על תלמי, ציווה להביא את אם הורקנוס ואחיו על החומה, למקום רועים ולדוש את בשרם לעיני השמש, וגם ילך עליהם אימים כי ישליך אותם מראש החומה, אם לא יעזבו יוחנן לנפשו חישמהר. זאת אומרת, תחשבו, יוחנן בא לכבוש את המצודה, ואז עומד שם התלמי, מחזיק את אמא שלו מעל החומה, אומר לו, אני אפיל אותה למטה, אם אתה לא עוצר את המלחמה. אז כל פעם שזה קורה, הורקנוס נבהל, לשם הדברים האלה כבשו רחמי הורקנוס, ופחדו את כעסו ועברתו, ואמו לא שמה לב לאיסורים ולאימת המוות, הוא פרסה את ידיה אל בנה, והשביע אותו לבליחת מהזדון הנעשה לה, ולא יחמול על הרשע, כי ינעם למותה בידי תלמי מחיי נצחים, אם רק ייתן הזד את הדין על כל הרע שעולה למשפחתה. אתה יודע, אז יש שם איזה אירוע. תלמי מן המצור תעמיד את אחי יוחנן על רגע, מה קורה ברקע באנגלית? שתראו עוד פעם כנראה שהיא שנת שמיטה גרמה לו, אם מדגישים את זה בשנת שמיטה, כנראה שהיא זאת שאפשרה לו לברוח, אז למה? אבל לא חוכן אני יודעת. אז הנה אני אחדש לך היום. אז אני תמיד הסברתי מה ששיר הדריכה אמרה עכשיו, כי זה מה שהעברתי לה בהשתלמות כנראה, כשהיינו בדוק, אבל זה קצת מוזר, מה אין אוכל אז אין מצור, כאילו לא יודע, זה מה שהדרכתי, כן? לא, כי אפשר להחזיק צבא, אתה בעצמך יכול לשרוד, אבל לחלקל צבא שלב ש... נכון, נכון, אני מסכים, יש היגיון בהסבר שהדרכתי אותך בדוק, שיר, אני מקבל את ההסבר שלי, אבל אני רוצה לשדרג אותו עכשיו. הנה, קבלי שדרוג חדש, כשמכינים הדרכות יש חידושים לפעמים. מקור 10 זה ממגילות קומראן, מגילת מלחמת בני אור בבני חושך, בסדר? יש לכם את זה בפניכם, מקור 10, זה שפה של קומראן, אז יש פה קצת מילים מוזרות.